דרום אפריקה של אותם זמנים היה מדינת האפרטהייד. אותה תקופה לשחורים היה אסור אפילו לשבת על ספסלים בפארק שיועדו ללבנים. אסור היה לגור במקומות איפה שלבנים גרו. אני הייתי אחות בבית חולים ואסור היה לי לעבוד עם שחורים, רק עם לבנים. ושחורים לא היו מותר לעבוד עם לבנים. אני זוכרת את המסעות של המשטרה בלילות, כי יוהנסבורג היה לבן בלילה, white by night, ולא היה מותר להם להסתובב. ואם מוצאים מישהו את הצעקות ואת הצליל הזה של מישהו רץ ובורח. אני לא חושב שהיה בינינו אף אחד שתמך באפרטהייד, אבל אנחנו חיינו עם זה, חייבים לומר. אידיאולוגית אנחנו ממש ממש לא קיבלנו את זה כאורח חיים בסיסי, זה פשוט לא היה מתקבל על הדעת. אנחנו גדלנו עם עוזרות ועוזרים בבית, אנחנו נסענו באוטובוסים מופרדים, ואנחנו נהנינו, אם או בלי מרכאות, מהמצב כמו הלבנים האחרים. ההגשה הכללית זה היה חיים טובים. כן. כל בית עם בריכה, וביום ראשון זה סנדי, היה על האש. שישתי. היה ממש, היה חיים טובים, בוא נגיד, זה, מתחת לזה היה משהו אחר. באמת באוניברסיטה היה לנו דילמות קשות, כי צד אחד רצינו להתנגד לאפרטהייד וללכת להפגנות, ועשינו את זה. מצד שני, המשטר היה מאוד אנטי הדברים האלה כמובן, וסימנו את האנשים, ומצד שני אנחנו היינו מנהיגים של תנועת נוער, שזה היה באמת יותר חשוב לנו. בכל זאת אנחנו כן השתתפנו פה ושם בדברים. הייתי פעיל בארגון הסטודנטים שפעל נגד האפרטהייד. השתתפתי בהפגנות והיו פעמים שכמעט נעצרתי. פעם אחת למורת רוחם של הוריי הייתה תמונה של הפגנה גדולה באוניברסיטת קייפטאון ואני הייתי בחזית התמונה. היינו חייבים פשוט לשמור על פרופיל מאוד מאוד נמוך ולא להגיע לשום מצב שזה יכול לגרום לאיזשהו נזק למפעל שלנו. בקמפוס היו הפגנות, ואני זוכרת את ההפגנה הגדולה על אורצ'ימה פג'י. אחרי ההפגנה הזו של המשטרה עברו וצילמו כל אחד אחד שעמד שם, אני אמרתי לפלמה, אני חוזר לארץ, או שנתחתן ונחזור ביחד, או שאני אחכה לך, ואז נתחתן. ואמרתי שאני לא יכול להילחם שתי מלחמות. או שאני נלחם את המלחמה בדרום אפריקה, או שאני מכין את עצמי לעלייה, בונה, תורם לבנייה של בני עקיבא, ומתכונן לעלייה. והתחייבתי לעצמי, אמרתי, אם אני הולך בדרך הזאת, זה היה בשנה השנייה של בית ספר לרפואה, בעוד 4 שנים, ברגע שאני מקבל את התואר, אני עולה ארצה.